הבוקר בא, הבוקר בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע, שלוש ארבע, ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? ושלוש ארבע, ולעבודה. הערב בא, הערב בא, אז תגיד תודה. אלן, אני קרן, קרן עינב. אנחנו פה בקניון עיר ימים, אנחנו עושים פעילות עם ילדים. במפעל הזה מכינים פסטה, הם מקבלים בצק שאני מכינה אותו, ומכינים פסטות לפי צורות, איזה צורות שהם רוצים, פטוצ'יני, ספגטי, מאוד נהנים. אני שלי יהודאין, אני יצרנית של קוסמטיקה טבעית מרמת הגולן. פה אנחנו עושים פעילות של ילדים בנושא של הקוסמטיקה הטבעית. פעילות עצמה היא מאוד חווייתית, מאוד כיפית, מסדנה לסדנה זה לגלות עולם אחר, ילדים אחרים. מאוד נחמדה, כיפית. למדתי איך להכין פסטה. עשינו משחה לטיפול בעקיצות. היא סך הכל מאוד מאוד מענה. זה מעביר זמן קצת עם הילדים בחופש. מאוד נחמד בשביל החופש הגדול ומגוון להם. הילדים נלהבים לבוא לפה והגענו. היו עד עכשיו בפעילות של העוגיות. מאוד נהנו. מבורכת, יצירתית וחדשנית. תחילת תאומים בני שבע, בדיוק לגיל שלהם. נהנו עד מאוד. כן, הבוקר בא לעבודה, כן, אז שלוש ארבע. כן, הבוקר בא לעבודה, כן, אז שלוש ארבע. הפעילות היא פעילות קונספט ייחודית שנתפרה לצרכים של הקניון הזה, בהשקעה מאוד מאוד גדולה. אנחנו מעבירים כאן במדי יום בערך 1,300 ילדים במפעלים שלנו, כמו שאנחנו קוראים את זה. הפעילות היא פעילות לימודית, הילדים נחשפים בעצם לתהליך. משלב חומר הגלם, דרך העיבוד שלו ועד התוצר הסופי. ההיענות היא מדהימה, כמו שאמרתי, אלפי ילדים. אני מניח שאנחנו נסגור את הקיץ כאשר אנחנו נעביר קרוב ל-18,000 ילדים. כל ילד מגיע עם שניים או שלושה מלווים. מספר פעמים, יש פה הורים שעברו כמה וכמה פעמים בסדנאות שלנו, במפעלים. יש לנו ביקוש אדיר, הצלחה גדולה מאוד.